אני רוצה לקרוא. אני קרא יפה. תמיד אני קורא יפה. יוסי. Our eating habits and body weight. In what way can genes affect our eating habits and body weight? Cummings and his team recently discovered that a gene called ghrelin, ghrelin plays an important role in appetite control. Most healthy people, ghrelin gene programs stomach produce a hunger-stimulating hormone. Bloodstream, this hormone travels to the brain and activates the feeling of hunger. Okay. המועד גנב בכלב ים, אבל לא שמת לב. אוקיי. אתה רוצה לתת לנו נו כבר. כן. אז כך, באיזו דרך יכול להגן להשפיע על הרגלי האכילה שלנו ועל משקל גופנו? קאמינגס וסגנון גילו לעבודה גן הנקרא גרלין. זה בעצם גרלין. תפקיד חשוב בשליטה בתיאבון. רוב האנשים הבריאים יש להם את הגרלין גן שהוא משפיע על הקיבה, הוא משהו מעורר רעב. על ההורמון שמעורר רעב. נכון. אוקיי, אז one, bloodstream, משהו? ברגע שהוא בזרם הדם, ההורמון הזה גורם למוח, הוא משפיע על תחושת הרעב. נכון, הוא מפעיל את תחושת הרעב. אוקיי. In theory, the more of this hormone you produce, the hungrier you feel, and the more you eat. זאת אומרת, בתיאוריה, ככל שההורמון הזה מופרש יותר, אז אתה מרגיש יותר רעב ואתה אוכל יותר. Is to develop a drug that blocks the hormone, does hunger, and enabling individuals to eat less. הוא פיתח איזשהו סם כזה שחוסם את ההורמון, מה שגורם לתחושת הרעב להיות לפחות. מה זה? Nothing
מדבר מהבטן. 3, 4, ו... לא זה. יוסי! ביי יוסי, ביי. Gracias.